שהוספת אותה בין יום שישי ליום ראשון, עם כל הכבוד. אל תהפוך אותנו פוליטיקאים לאנשים שלא מבינים כלום. סליחה, חס וחלילה, כבוד היושב-ראש, אני מדבר לעשות דברים קשים. אני חושב שראש עיר, ואני הייתי ראש עיר שעשה דברים קשים בעיר שלו, ולא פחדתי מזה, וקיבלתי אחר כך בחיות כפיים, ואתה יודע את זה. נכון. ואני אמרתי לך כבר לפני חודש, לך תאתגר את ראשי הרשויות, תגיד להם מה אתה דורש מהם, תסמן להם על מפה מה אתה רוצה, הם יעזרו לך להביא את זה. חבר הכנסת, אז מה אני מבקש היום? שלא תהיה אצבע קלה על השלטר, שלא תסגרו 8 יישובים, כי הם אדום בוהק מול אדום שהוא פחות בוהק, והם לא כולם חרדים, ומחר זה יהיה גם ראשון או מקום אחר. אז מה זה הדברים האלה? חבר הכנסת אשר, אני קודם כל מתנצל, אני ממש הדבר האחרון. אל תתנצל, בוא נדבר. הדבר האחרון שאני רוצה, גם אנחנו אנשי מקצוע, גם אני ניהלתי איזה קיוסק קטן יומיים. הדבר האחרון שאני רוצה זה שאתה תתרגז. או. חשוב לי, אתה יודע, אני איש בריאות. לא, אנחנו יודעים פה, אנחנו כולנו אחרי. לא, אבל אתה יודע, אני, אתה אדם, אתה יודע? אתה אדם יקר. אנחנו לא יכולים למחוק 20 שנה. אתה אדם יקר, אז אני מקבל, אני מבין את ה... אני מבקש, אל תענה, תשקול את זה. בסדר. יש לך עוד שעתיים, שזה לא קשור לרמזור עצמו, אנחנו נדון פה. ניכנס תכף עד כמה שחברי הוועדה ייתנו לי את הכוח, ניכנס גם לדברים יותר. אני אבל מבקש לך דבר אחד, תסתחשבו עוד פעם. אין בעיה להגיד חשיבה נוספת, ויש לך גמישות גם של עוד 5 ימים, שאתה יכול להחליט את ההחלטות האלה. אל תלכו על הורדת שלטר לגמרי, זה לא יצליח ברמה הפרקטית, זה לא ילך בשטח, לא רק אצל החרדים. אדוני היושב-ראש, איך אפשר לדבר על אמון הציבור כשאתה אומר לפרויקטור מקצועי שזה לא יעלה? עם כל הכבוד, גם אני מקצועי. גם אני מקצועי. בוא, חבר'ה. לא בשביל...